טיפ קורונה שני שלי אליכם, זה אתם ממש ממש לא לבד. יש בעלי עסקים שחושבים שהם חיים בעולם שהוא כולו לבד כי אתם רגילים להיות לבד, ומה שאני הרגשתי מהעובדים שלי זה פשוט אחווה אדירה, וזה הרגע האמיתי, האם בנית קבוצה או האם העובדים עובדים אצלך רק בשביל הכסף. כשאני קראתי לעובדים שלי למשהו שהיה כל כך לא נעים לי שנאלצתי, אף על פי שאני נכד לניצולי שואה, לקרוא לו רשימת שינדלר. אני זה שביבי נתניהו מינה אותו לחשוב את מי אני שולח ימינה ואת מי אני שולח שמאלה, את מי אני מפטר, את מי אני שולח לחלט ואת מי אני משאיר לעבוד במשרד. אנחנו עסק עם קרוב ל-50 עובדים, והרי ההוראה היא לא יותר מ-10. אז תחשבו ש-70% מהעובדים הייתי צריך לשלוח לחלט, והרעיון הוא שלא יהיו יותר מ-10 באותו שטח, שזה גם בעייתי. ופה באמת התרגשתי לראות שכל העובדים ללא יוצא מן הכלל התכוננו לגרוע מכל, והיו מוכנים כל אחד להקריב את עצמו ולעשות מה שצריך כדי שהחברה תשרוד ביום שאחרי. ואם אתם בונים את העסק שלכם נכון, זה צריך להיות בדיוק אותו דבר אצלכם. אם אתם עכשיו בתקופה שהעובד שלכם מלחיץ אתכם ודוחף אתכם למקומות שלא נעים לכם, אז כדאי שתבינו את הרמז, העובד הזה בכלל לא איתכם. הוא מקבל מכם תלוש משכורת וצ'ק, ודקה שהוא לא יקבל את זה, הוא לא איתכם. אז תבינו טוב טוב בתקופות כאלה מי איתכם ומוכן לתת את הנשמה, גם אם זה כואב וגם אם זה לא נעים, ומי איתכם רק בגלל הכסף, וגם ככה מחר בשביל שקל היה הולך למישהו אחר. אז קדימה חברים, לכו לעשות למען העסק שלכם, ולכו תראו מי נמצא איתכם, תחבקו אותם, תעזרו להם, אנחנו ביחד נעבור את התקופה הזאת בצורה הטובה ביותר. ואם בכלל אתם צריכים טיפים על כוח אדם, חפשו ייעוץ עסקי בחנות האפליקציות או ביוטיוב, אנחנו שם ראשונים, זה בכלל זמן טוב להשאיר את הידע וללמוד. שיהיה לנו יום קורונה מעולה, ביי ביי.